אנחנו חלק מנוער שוחר מדע, שזה מחלקה באוניברסיטה שעוסקת בפעילויות לנוער בשעות אחר הצהריים. אנחנו מהמכון לננוטכנולוגיה, פה באוניברסיטה, אני אדם וזאת אילנה. אוקיי, מה זו ננוטכנולוגיה? אוקיי, בוא נתחיל אפילו משהו יותר פשוט, מה זה טכנולוגיה? מה ההגדרה של טכנולוגיה? כולנו יודעים מה זה, ואף אחד לא יודע מה ההגדרה. זה תמיד ככה. אוקיי, אז אני אגלה לכם את ההגדרה. טכנולוגיה זה שימוש בפיתוחים שהאדם פיתח לטובת חיים נוחים וטובים יותר. אוקיי, זה לא חייב להיות משהו כמו פלאפון, זה יכול להיות גם גלגל או סלילת כבישים או כל דבר אחר, אבל זה שימוש בפיתוח להקל עלינו, לעשות לנו חיים טובים וקלים. אז מה זה ננו-טכנולוגיה? זה טכנולוגיה בננו. אז מה זה ננו? כמה, ננו זה יחידת מידה, מה הגודל שלה? אם אני אקח סרגל של מטר, ולדוגמה אני רוצה לחלק אותו לסנטימטרים. כמה סנטימטרים הם מטר? 100. אז כמה ננומטרים הם מטר? מלא. כמה מלא? 100,000. עוד. יותר ממיליון? נו, יותר ממיליון. מה בא אחרי מיליון? 10 מיליון. 10 מיליון, יותר מ10 מיליון. 100 מיליון. יותר מ100 מיליארד, יפה מאוד. מיליארד חלקים, ניקח סרגל, נחלק אותו למיליארד. מטר זה מיליארד חלקים? אם אנחנו נחלק סרגל של מטר למיליארד חלקים, כל חלק הוא ננומטר. זה ננו. זה 9 אפסים ואז 1. זה בדיוק מה שזה. אוקיי, אז בואו נתחיל עם הדגמה. כל ההדגמות שאני אראה לכם קשורות לננו-טכנולוגיה, זה, יש לנו הדגמה מתחום האנרגיה הסולארית, מתחום כבישים נוזליים ומתחום הננו-ציפוי. יאללה, אנרגיה סולארית. מה זה אנרגיה סולארית? אנרגיה סולארית, תא סולארי, מה זה? אוקיי, אז אנרגיה סולארית או תא סולארי זה התקן שלוקח את אור השמש, אוקיי, הוא רק חשוף לשמש, זה כל מה שהוא צריך, והוא מייצר חשמל, אוקיי? אז לדוגמה כאן יש לי מסוק שיש לו, הפרופלו שלו, יש עליו תא סולארי. ברגע שאני מפעיל את אור השמש, אין לנו כבר שמש, הוא מתחיל להסתובב. אז כאן בדוגמה הזאת החשמל מפעיל מנוע שמסובב את הפרופל. אז למה אני מראה לכם את זה? למה זה קיים וזה עובד? אז למה צריך את זה? אז מסתבר שתמיד רוצים לשפר את הדברים, שיעבדו יותר טוב. למה אנחנו רוצים שזה יעבוד יותר טוב? כי אז על גג של בניין נוכל להפיק יותר חשמל ממה שאפשר להפיק עם מה שקיים היום. איך עושים את זה? נכון, זה מה שנקרא אנרגיה ירוקה, זה אנרגיה לא מזהמת. אוקיי, אז הטכנולוגיה שאני אדבר עליה עכשיו נקראת נקודות קוונטיות, שזה בעצם נקודות שעשויות מחומרים, מוליכים למחצה, והם, כן, כמו אלה. והגודל שלהם קובע את הצבע שלהם. אוקיי, ממה נקבע הצבע של משהו? הצבע שלו נקבע מהחשיפה שלו לאור, נכון? הרי בחושך הכל שחור, ופתאום באור יש לנו המון צבעים, והצבע הוא תלוי בסוג החומר, וכמובן איזה חלק מהשמש הוא מקבל. בשמש אנחנו יודעים יש המון צבעים. אוקיי? אז כאן לדוגמה, אנחנו יכולים לעשות תאים סולאריים, אוקיי, תאים שהופכים את אור השמש לחשמל. רגע, אני אקח את... אוקיי, אני אקח להדגמה. אני יכול לקחת נקודה כזאת ו... לדוגמה... זה אני עכשיו עושה נקודות קוונטיות בגדלים שלנו. כן, לא, זה החומרים המיוחדים. איזה צבע יש לנו כאן? כמו הרקק, אז אני יכול לנסות לשפר את זה טיפה, שיהיה יותר צהבר. אוקיי, קיבלנו כמו צהוב, ירוק, זהב, אוקיי, על הגבול, בסדר? אוקיי, עכשיו אני...
אולי תגיעו לכאן, כי הכל בדרך כלל הולך קדימה ופחות ל... אוקיי, עכשיו אני אוסיף רק קצת מה... סליחה, אני אוסיף יותר מהחומר הכחול, קצת מהחומר השקוף. איזה... מה קיבלנו? משהו ירוק כאה על גבול הכחול, אוקיי? אז בעצם הראיתי לכם שנקודות בגדלים שונים גם יכולות לאסוף אור בגדלים שונים, ואם אנחנו נאסוף ככה את כל אור השמש, אז אנחנו בעצם נוכל לנצל את כל האנרגיה של השמש ולא רק חלק ממנה כמו שאנחנו עושים היום. אז זה פיתוח אחד. דרך אגב, הפיתוח הזה יכול לשמש גם בתחום הרפואה. איך? אנחנו לוקחים את הנקודה הקוונטית שלנו ומוסיפים לה כמו רגליים כאלה, שלדוגמה יכולות להיקשר לתאים סרטניים. אחרי זה אנחנו לוקחים עכברים ומייצרים בהם גידול סרטני. לעכברים אין סרטן, יוצרים את זה בצורה גנטית, ואנחנו מזריקים להם את הנקודות האלה שעברו את הטיפול הזה, והן מגיעות ספציפית לנקודות הסרטניות בגוף, במקרה הזה בירך ובכתף. ואנחנו מאירים עליהם ואנחנו רואים שהם פולטים אור איפה שיש גידולים. הדבר הזה הוא הרבה יותר רגיש מ-MRI ו-CT, ובעצם יכול לתפוס את הגידולים עוד בשלבים הראשונים שלהם לפני שהם התפשטו בגוף. אוקיי, הדבר... לרפות לא, זה אולי תהליכים כירורגיים או תרופות אחרות מתחום הננו, אבל לגילוי כן, לגילוי זה טוב. אוקיי, אז בינתיים אני שם פה את הניסוי הבא שלנו ונעבור לניסוי השלישי של ננו ציפויים. אז ננו ציפויים יכול להיות כל מיני ציפויים, אנחנו בחרנו להראות ציפויים שהם ציפויים הידרופילים והידרופובים. אז בואו נשאל, אני אשאל אתכם מה זה הידרו? הידרו זה מים, יפה מאוד, ומה זה פוביה? או פיבי? פחד, נכון מאוד. אז מה זה אומר? פחד ממים, חומרים שפוחדים ממים. הידרופילי זה חומרים שאוהבים מים, אוקיי, חומרים הפוכים. פילי זה אוהב, ידידותי, אוקיי? אז חומרים הידרופילים אוהבים מים, חומרים הידרופובים דוחים מים. אז הדבר הזה חייב שתהיה לו איזושהי מדידה מסוימת. אי אפשר סתם להגיד, אתה הידרופובי, אתה הידרופילי. אז קבעו מדידה שנקראת זווית מגע, ובעצם אנחנו מסתכלים על הזווית בין הטיפה על המשטח לבין הקצה של הטיפה. פה לדוגמה, הטיפה אוהבת את המשטח או לא? היא לא אוהבת אותה, למה היא מנסה להתרחק? כמה שפחות מהטיפה נוגעת במשטח. זה הידרופובי. מצד שני, יש משהו באמצע, ובצד השני יש משהו הידרופילי. המים ממש נמרחים על המשטח. למה אנחנו צריכים את זה? בואו נחשוב על שימושים. אז בואו נחשוב על שימושים. אוקיי, עץ, מה קורה לעץ ששמים עליו מים? סופג גם סופג, הרעיתים בבית מתנפחים, הארונות, הכל, נכון? כמו שאמרנו, שמים, נספג. אבל, תיגעו פה, אתם מרגישים משהו מיוחד? עץ. עץ. הוא עבר טיפול של חומר ננו-הידרופובי. אוקיי, אז הוא לא משפיע על התכונות שלו, הוא נראה אותו דבר והוא מרגיש אותו דבר, אבל הפעם כשאני אשים פה טיפה, אוקיי, זה ממש מתגלה. זה טוב לספות. זה טוב לספות, זה טוב לטלפונים, זה טוב למכוניות, זה טוב ל... חם. יכול... אוקיי, זה... אפשר גם לעשות את זה על טקסטיל, אוקיי, אפשר בכל מקום. הכל, יש סרטונים ביוטיוב, שמים נעליים והכל. הספריים האלה, דרך אגב, אפשר לקנות אותם היום כמעט בכל מקום. זהו, אז... זה באמת אפשר לצפות איתו הכל, זה לא משנה את התכונות. מה, אני יכולה לצפות את הטלפון שלי בספרי, ואז כן. אתה נופל לשירותים, לא קורה כלום? בערבון מוגבל, הציפוי צריך להיות באמת מספיק... הוא עטום מסתבר. טוב, כן. זאת אומרת שהוא צריך להיות גם לרכיבים בפנים, אוקיי? כי אחרת המים כן נכנסים פנימה, אז צריך שגם הציפוי ייכנס. אבל זה בהחלט יעט את הזמן שהטלפון יתקלקל במים, אוקיי? אוקיי. וזה נשאר לתמיד, כאילו, ברגע ששמת... זה לכמה שנים טובות, אין לזה אורך של אינסוף, אבל 5 שנים זה מחזיק.
הטיסת עת הזאת רצה איתנו כבר 5 שנים והיא עוד עובדת בלי שאנחנו מחדשים אותה. אוקיי, בוא נראה פה. אוקיי, בוא נראה. טוב, אני אשאיר את זה במים קצת. אוקיי. מה קרה פה? אתם רואים ש... אתם רואים שזה משנה צבע, סגול וכו'. מה זה החומר הזה? למה הוא משנה צבע כשמשנים את הטמפרטורה? אוקיי, אז אני אגיד לכם שאתם מכירים אותו מכמעט כל דבר שאתם עושים ביום יום שלכם. החומר הזה זה החומר שמרכיב את כל מסכי ה-LCD, מחשבונים, שעונים כמו אלו, לדוגמה דיגיטליים. אוקיי, החומר הזה נמצא במסכים של טלפונים, זה גבישים נוזליים, אוקיי? מה זה גביש נוזלי? גביש נוזלי זה בעצם משהו שהוא בין נוזל למוצק. מה מאוד מאפיין מוצק? הוא קשה, זה אומר שהוא לא זז, והוא גם מסודר. המולקולות או האטומים בתוך המוצק הן מאוד מסודרות. מה קורה בנוזל? נוזל מאוד לא מסודר. לא מסודר וכל הזמן בתנועה. אז נוזל גבישי זה משהו בין לבין. הוא נוזל, אבל אפשר לסדר אותו. איך אפשר לסדר אותו? יש שני דרכים לעשות את זה. הדרך הראשונה זה השפעה טרמית, שזה אומר טמפרטורה, זה מה שהדגמתי לכם עכשיו, שבעזרת טמפרטורה שיניתי את זה מצבע... כן, שיניתי את זה מצבע לבן לצבע כחול, אפשר לפעמים לקבל גם ורוד וסגול, צבעים אחרים. או כמו במסכי LCD, לדוגמה טלפונים וכולי, שעושים את זה באמצעות שדה חשמלי. כן, הדברים האלה, נכון, תמיד במסך, אם לוחצים, רואים כמו נוזל, נוזל כבישי. אוקיי, זה מה שאנחנו רואים בפנים, והדבר הזה בעצם מקבל חשמל מהשקע שלנו, וכתלות בצבע שאנחנו רוצים לראות, אז הוא מסתובב כמה שהוא צריך, ו... מראה לנו את האור שעובר דרכו בצבע שצריך לראות בחוץ. אוקיי? אז אלה נוזלים גבישיים וזהו, אני חושב שסיימנו את ההדגמה. תודה רבה. בשמחה.